בקיצור, ליעל יש יום הולדת. כמה זמן החברה קיימת? 10, 20, 30, 40, עוד קצת? 50. 50. אז אנחנו כאן כבר 50 שנה, לפני שהיה אינטרנט, אפילו הייטק, בקושי לואו-טק, אפליקציות היו רק בנחלת בנימין. אנחנו היינו כאן לפני כולם, ולכן אנחנו מובילים קדימה. מבית תוכנה הפכנו להיות קבוצת IT מהגדולות בישראל. חלמנו, התפתחנו, רכשנו, התקדמנו, חידשנו, הובלנו, הגשמנו, תמיד שמרנו על יציבות. רכשנו. ונרכוש. פשוט שינינו את פני IT בישראל. אבל איך עשיתם את זה? יישום, הטמעה, חומרה, תוכנה, מיקור חוץ, שירות, תמיכה. ניהול תוכן, תיעוד וכתיבה טכנית. ופתרונות תוכנה מובילים בבנקאות. ובעברית? שילוב של ניסיון רב שנים. עם הפתרונות המובילים בעולם. שותפות אמיתית. קודם כל השירות. מקסימום פתרון, מינימום קידוד. אמינות מעל הכל. חדשנות, חדשנות, חדשנות. אז אולי באנגלית? KLM, BPM, CAD, סורה, KM, CRM, call center, ERP, Knowledge Management, BI, אינטגרציה. אפליקציה, מובייל וקלאוד. אז מה עושה את ההבדל? השירות עושה את ההבדל. פתרונות תשתית ושרתים. אחסון, תקשורת, שליטה וניהול. ניטור. וההבדל האמיתי? ההבדל האמיתי, הכל בחיוך. הכל בחיוך. במיקור חוץ? בטח. בכל הטכנולוגיות ובכל סביבות הפיתוח. בכל המגזרים. זה אקסטראורדינר. הלקוחות אוהבים אותנו. אז אם אני מחפש שירותי ניהול תוכן, בשביל זה יש לנו בקבוצה את IFN, שמתמחה בניהול תוכן ארגוני. ארכיונים, ודאי. ספריות, ברור. איסוף מידע, גם את זה. חיפוש תוכן, גם את זה אנחנו יודעים לעשות היטב. תיעוד, ודאי. שזה אומר מקצועיות. וניסיון בפרויקטים. אינטגרציה בטבע. ממריאים עם אלעל. בתחום הרפואי אין עלינו. ATD זה משפחה. מערכות CRM. ברוב מוקדי השירות בארץ. מערכות סחר חוץ. פרויקטים גדולים במערכת הביטחון. ניידות מספרים זו אנחנו. מערכות לוגיסטיות בגופים גדולים. מערכות הנדסיות לתעשייה, לרכב, מטוסים, אנרגיה. אי אפשר לספור. ושותפים יש לכם? יש לנו הרבה שותפים, ויש בינינו שותפות אמיתית וארוכת שנים. והעובדים? כוח אדם מקצועי ואיכותי. צעיר. דינמי. חזק. רק עבודת צוות. ויש הזדמנויות. אז מי זאת יעל? אני. אני ואני. ואני. מי אומר ביעל אני? אומרים אנחנו. אנחנו. אנחנו משפחה גדולה. אנחנו יעל. אנחנו באמת טובים מה שאנחנו עושים. למי יש עוד 50 שנה ניסיון? וזו רק ההתחלה. מה זאת אומרת מעלה? זה ברור, לא? באותו קצב מטורף. אותה חדוות יצירה, באותה נחישות ובאותה הצלחה. אנחנו יעל. גם אני יעל. יעל זה אנחנו. אנחנו הפתרונות של יעל.